הלילה מתחילות. חשיפת כאן חדשות, הפעילות הרוסית בסוריה משבשת את מערכות הניווט של כלי טייס ישראלים. מחיר הדלק מזנק ב-34 אגורות לליטר, החשמל מתייקר בכמעט 6%. עליית מחירים במדינת ישראל היא הכי מתונה בעולם. עלייה נוספת במספר החולים במצב קשה בקורונה, אך מקדם ההדבקה ממשיך במגמת הירידה. מעבר לקו, רועי קייס יסביר לנו את הקשר הישראלי להפיכה הצבאית בסודן. حتى نحن في الشوارع عندما نشم البومبان نقول هذا البومبان الاسرائيلي. וגם עם סיבות פיג'אמה לזירת הספורט המקצועי. Marcus is not slowing down. He knows what the stake. Less than a minute and a half to go. לילה טוב לכם ולכן, אנחנו פותחים עם שאלה מעולם היחסים הבינלאומיים. האם הצבא הרוסי משבש את תנועת המטוסים בנדבג? לפי כמה טייסים ששוחחו עם הכתב לענייני צבא איתי בלומנטל, זה כרגע הסבר המוביל לתופעה של שיבושי GPS בקרב מטוסים שמתכוננים לנחיתה בנמל התעופה בן גוריון. שיבושים או במילים פשוטות יותר, טייסים שמגלים פתאום שאין קליטה GPS והם לא יכולים לנחות. אז למה זה קורה ועד כמה זה צריך להדאיג אותנו? לילה טוב, איתי בלומנטל, אתה פרסמת את הסיפור. נכון שרון, בשבועות האחרונים טייסים שנערכים לנחיתה בנמל התעופה בן גוריון מדווחים על כך שהם חווים שיבושי GPS קשים שפוגעים במערכות המטוס, בעיקר במערכות ההתראה, מערכות שנועדו לבטיחות. האם זה מסוכן? אז הם כבר מנוסים בתוך התהליך הזה, לעתים הם מחבים את המערכות, ואולי הבעיה המשמעותית ביותר היא שבגלל שהם מפתחים אדישות למערכות התראה, יש פגיעה משמעותית בביטחון הטיסה. על פי כל הערכות, אותם הפרעות אלקטרומגנטיות בכל המרחב לקראת השטח האווירי של ישראל מתרחשים בגלל פעילות מוגברת של הצבא הרוסי. הצבא הרוסי שנמצא בנמל לטקיה בסוריה, הם מפעילים משם מערכות הגנה. המערכות הללו שולחות אותות בעוצמה גבוהה מאוד ולכן חלים שיבושים. הנושא הזה עלה גם במסגרת התיאום הביטחוני בין ישראל לבין הרוסים בכל מה שקורה בסוריה. הרוסים מסרבים לחבות את המערכות, הם אומרים מדובר במערכות הגנה, וכעת ישראל מה שהיא עושה היא בעצם משבשת את השיבוש של הרוסים. לפחות בשלב הזה יש אינדיקציות חיוביות שהפגיעה הזאת מצטמצמת, אבל כמובן אנחנו נצטרך לעקוב ולראות האם השיבושים האלה נמשכים גם בעתיד. תודה איתי. מכאן לחזית אחרת, גל נוסף של התייקרויות שוטף את המשק הישראלי מהלילה. כאילו לא מספיקה עלייה במחירי המזון ומחירי הדיור הגבוהים, בעוד כשעה התייקר החשמל במשקי הבית ב-5% ו-0.7%, וגם הדלק התייקר ב-34 אגורות לליטר בנזין 95 אוקטן. התחושה היא שהכל יקר מדי. טוב, לא כולם מסכימים. קודם כל צריך להבין שעליית מחירים במדינת ישראל היא הכי מתונה בעולם. אנחנו מדברים על התייקרות, למשל, חשמל בישראל 5.7%, לצורך השוואה בבריטניה זה 34% ובשוודיה 35%. וזה קורה יממה לאחר שליברמן ושרת הכלכלה והתעשייה פנו לחברות המזון וביקשו מהם שלא להעלות מחירים. לא יכול להיות שבאותו היום שהשר ליברמן קורא לתעשיינים לא להעלות את המחירים לצרכנים, לא לרכוש את המוצרים שלהם, באותו היום ממש מעלה השר ליברמן את החשמל בעוד 10%. איך הממשלה מצפה אם היא לא מצליחה להוריד את המחירים ומעלה את המחירים, מצפה שאנחנו נצליח להוזיל את המחירים. ובסוף, כל עליית מחירים כזו יושב האזרח או האזרחית הישראלים ותוהים איך לשלם את החשבון. את המזגן אני לא מפעילה. מכונת כביסה אני מפעילה רק פעם וזה בלילה. כשבהיום אמרו לי שזה נורא יקר, אם אני לא ידליק שום דבר, כי אין לי כסף. ולנושא אחר, אחרי שתועד מדלג מעל קורבן דקירה, הודיע היום ניצב ג'מאל חכרוש על פרישה. בשביל החיותי האישית, אני מודיע כי החלטתי לפרוש מהמשטרה לאלתר. מסע השמצות השיטתי פוגע בי ובמשפחתי. אין בי חרטה על דרכי. קיבלתי החלטה על פרישתי
והודעתי על כך למפכ"ל המשטרה. כן, לא ממש מתנצל. שבוע עבר מאז פורסם בארץ התיעוד של חקרוש, ראש האגף לסיכול הפשיעה בחברה הערבית, מדלג בכלילות מעל קורבן דקירה בזירת רצח במפעל בכפר קנה. מאז הספיק להתראיין ולטעון בתוקף שפעל כראוי. בעוד 3 ימים צפויה ועדת הבדיקה של האירוע להגיש את מסקנותיה. חקרוש כנראה הגיע למסקנה שאין מה לחכות. והנה עוד מסקנה מהיום, אם מגמת הנסיגה של האומיקרון תימשך עד שיגמר הגל החמישי, ידבקו עוד 1.5 מיליון עד 2 מיליון ישראלים, בנוסף לאלה שכבר נדבקו, כן? זה פרסום של ראש תחום הבריאות שלנו הערב, קטי דור, על בסיס הערכה של בכירים במערכת הבריאות. בינתיים עוד ועוד ישראלים וישראליות מגיעים לאשפוז עם קורונה, ביממה האחרונה הושפזו 218 חולים במצב קשה, ובסך הכל יש 1,140 חולים קשה בבתי החולים ברחבי הארץ. הזדמנות טובה לומר תודה לרופאות ולאחים. פחדתי שהמחלקות מלאות ומפוצצות, ואין להם זמן לטפל באנשים. וכשהגעתי למיון, הופתעתי לטובה. פשוט מלאכים. עכשיו, הכי רחוק ממלאכים, היום קיבלנו תזכורת לסיפור הזה. בית המשפט העליון בקפריסין קיבל את ערעור הצעירה הבריטית שהורשעה בבדיית אונס בידי ישראלים לפני כשנתיים וחצי. כזכור, התלוננה ש-12 נערים אנסו אותה במלון ביי נאפה, וכשחזרה בה מהתלונה לדבריה בשל לחץ שהופעל עליה, הנערים שוחררו, והיא הואשמה בתלונת שווא ונעצרה. אחרי הניצחון הזה, עורכי הדין שלה דורשים לפתוח את החקירה מחדש בשיתוף המשטרה בישראל. She was put through a trial process that was manifestly unfair. During the trial proceedings, our client was shouted at and treated with contempt, as were our brave Cypriot female lawyers who continued to put forward evidence supporting what our client was saying about the rape taking place, even when the judge sought to stop them from doing so. מכאן למבט מעבר לקו, הפעם לכיוון סודן. לילה טוב, רוי קייס. לילה טוב, שרון. אז בשבועות האחרונים באמת מתרחשת דרמה מאוד גדולה בסודן, ויש גם קשר לישראל, אז בואו נתחיל קודם בתיאור של מה קורה שם. כן, אז תראי, צריך לומר, 3 חודשים שהאדמה, צריך לומר, בוערת בסודן מאז ההפיכה הצבאית, ההפיכה של אנשי הצבא נגד הגורמים האזרחיים ב-25 באוקטובר, אז הם למעשה הזיזו אותם מהשלטון ממוקדי השליטה, ומאז אנחנו רואים הפגנות כמעט על בסיס יומיומי, הפגנות של הרחוב הסודני נגד השלטון הצבאי, בבקשה להעביר את השלטון לידיים אזרחיות, זה גובה גם הרוגים, יש שם עימותים בין כוחות הביטחון לבין מפגינים, כמעט 80 מפגינים מתו בעימותים האלה מאז חודש אוקטובר. בואי נתרשם רק איך זה נראה בשטח כדי לראות באמת ולהבין עד כמה הוא בוער. הנה קטע מההפגנות בתקופה האחרונה. כן, אז מי שהתקרא לו בלבורן זה הגנרל עבדל פתח אלבורן, שהוא למעשה יושב ראש המועצה הריבונית, הגנרל שלקח את השלטון, אם תרצי, את המושכות לידיים אחרי הפלתו של עומר אלבשיר הרודן ששלט במשך 30 שנה, והוא למעשה ניהל את השלטון יחד עם פוליטיקאים, אזרחים, אלא שהברית הזאת נפרמה, וצריך להזכיר, ישראל גם כן נכנסה לאירוע הזה, כי לפני שנה ישראל נרלמלה את היחסים עם סודן בחסות אמריקנית, הסודנים יצאו בתמורה מהבידוד הבינלאומי, הם יצאו מהרשימה של המדינות התומכות בטרור, זה משהו, איזושהי מתנה שנתן להם ממשל טראמפ בתמורה לנרמול. אבל מעבר לזה, ישראל ממש לוקחת צעד, לא? לחלוטין, כי תראי, מה שקורה בזמן האחרון שאנחנו שמענו, אנחנו פרסמנו כאן, בכאן חדשות, על משלחת ישראלית ביטחונית שביקרה בחרטום, נפגשה רק עם אנשי הצבא. הדיווח הזה על משלחת שנפגשה רק עם אנשי הצבא, עורר מאומת אלוהים. זה נראה כאילו ישראל לקחה צד בסכסוך הזה. בקשה הזה אני רוצה לתת לך תימה מהאולפנים בסודן, אחרי הביקור הזה, תראי מה אמרו על שיתוף הפעולה בין ישראל לבין הצבא. المتظاهرين واصطياد النشطاء يتم بتغنية تستخدم الأجهزة الأمنية الإسرائيلية في تحديد وجوه وملامح النشطاء. المكون العسكري في السودان يحاول أن يستقوي بهذه العلاقة. الله يظن يعني أن إسرائيل ستقف معه في هذا الجانب وستخفف
الوطأ المشتد عليه في جانب انتهاك حقوق الإنسان. كيس, אתה יכול להסביר לנו למה ישראל בוחרת צד? למה היא הולכת דווקא עם המשטר הצבאי? זו שאלה מאוד טובה. אולי היא מאמרת שבסופו של דבר אנשי הצבא הם אלה שישלטו, כלומר, בכוח הזרוע. תראי, זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים על כך שישראל, כביכול טענות שישראל מוכרת נשק לשלטונות בעייתיים ביבשת אפריקה. אבל אנחנו, כדי לנסות להבין את העניין הזה לעומק, התקשרנו במסגרת פינתנו מעבר לקו לסודן, לחרטום. דיברנו עם חידר חוואד, אקדמאי סודני. צריך לומר, מהתומכים הגדולים בנרמול עם ישראל עוד מההתחלה, תראי מה הוא אומר לנו היום על ישראל, שינה קצת את דעתו עליה בהקשר של מה שקורה בארצו. הנה. الان اسرائيل تدعم تدعم الحكومه العسكريه الان موجوده في السودان لتبطش الحكومه بالشعب السوداني. الان حتى نحن في الشوارع عندما نشم البومبان يقول هذا البومبان اسرائيلي, هذه السلاح الذي ضرب هو مستورد من اسرائيل. الان فكر ازدادت وتيره الكراهيه. لماذا لم يسال الشعب الاسرائيلي إنه ماذا تفعل حكومته أو وفده الذي حضر إلى السودان هنا؟ لماذا؟ זה לא נשמע טוב. נכון, ישראל נתפסת כמי שלוקח הצד ומי שמשתייכת לציר הזה, הציר האזורים, תרצי של מצרים, האמירויות, אולי סעודיה, שתומכות למעשה, המדינות שתומכות בשליטים הצבאיים כדי שיישארו בשלטון. עכשיו צריך להזכיר שהסיפור הזה שהנרמול עם ישראל, לא היה לו קונסנזוס בסודן. למעשה עד היום הנרמול מאוד מדשדש, אנשי הצבא לא מקדמים את זה, זה בעיקר, את יודעת, מתרכז במישור הצבאי והביטחוני. ובהקשר הזה, מה שקורה עם ישראל, שהיא מחזקת את הצד הצבאי, היא מחזקת גם את המחנה שמתנגד לנרמול, שהתנגד מלכתחילה לנרמול. והנה המסר שמעביר לנו חידר חוואד, מעביר לצד הישראלי בהקשר הזה. הנה הקטע האחרון מהשיחה שלנו איתו. طالما انكم تدعمون هذه الحكومه الديكتاتوريه غدا لن تكونوا مرغوبين في مع الشعب السوداني. تذكر حلفاؤنا جيدا, تذكر الذين وقفوا ونددوا بالبطش. الان الشعب السوداني يموت في الشوارع. نحن نتمنى من أن يكون إسرائيل موقف واضح ضد هؤلاء القتلة أو على الأقل الحياد. نحن لا ندعم التطبيع الذي يقودوه العساكر, نحن ندعم التطبيع الذي يأتي من الشعب السوداني. טוב, רואי קייס, כן. כבר רוצה להגיד לך שאת הסיפור הזה לא הולך להיפטר בתקופה הקרובה. הפערים בין האזרחים לבין אנשי הצבא רק הולכים ומתרחבים, וישראל כך נראה לא ממש שומרת על הניטרליות, לפחות ככה זה מצטער ברחוב הסודני, וזה מציב את ישראל, הייתי אומר, בעמדה קצת בעייתית. לגמרי. רואי קייס, תודה רבה. תמשיך לעקוב. תודה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחרי מה צפוי כאן בישראל בעוד 20 שנה, וגם האם מלחמת קריות בדרך להפוך לספורט אולימפי? יאללה. שכירים, עצמאים, בעלי עסק, הכירו את חבילת הצעדים של משרד האוצר שתסייע לכם בגל החמישי. השתתפות במימון ימי בידוד לשכירים על חשבון המדינה. השתתפות במימון ימי בידוד לעצמאים עד סכום של 570 שקלים ליום. קרן הלוואות בערבות המדינה ממשיכה לפעול בתנאים משופרים. בעלי עסקים שנדרשים להחזרי מענקים יוכלו לפרוס את ההחזרים עד יוני 2023. הקלות במועדי התשלום ובדיווח לרשות המיסים. לספקי הממשלה במקום שוטף פלוס תשלום מיידי. חבילת סיוע לבתי מלון בסכום כולל של כ-150 מיליון שקלים. חבילת סיוע למארגני תיירות בסכום כולל של כ-60 מיליון שקלים. למורי הדרך יינתן סיוע על פי מתווה יהודי. חבילת סיוע לענף התרבות בסכום של כ-90 מיליון שקלים. למידע נוסף ולעדכונים שוטפים על המתווה, ייכנסו לאתר משרד האוצר. זה שווה לכם. אזרחים ותיקים, בימים אלו, כדי שתישארו בטוחים, חייגו כוכבית 8840 ונסייע במה שאתם צריכים. סיוע בקניות מהמרכול, נביא עליכם הביתה את הביצים, הלחם והשום, נעזור לכם להתחבר לזום. נביא עליכם מקופת החולים תרופה שנגמרה, נסייע במיצוי זכויותיכם, וברגעי הבדידות אפילו נארח לכם לחברה. נדאג להכל בשבילכם. ואתם, רק שמרו על עצמכם. המוקד לאזרחים ותיקים של המשרד לשוויון חברתי, למענכם. חייגו כוכבית 8840. עכשיו בלוטו 40 מיליון שקלים, ובדה בלוטו עד 80 מיליון שקלים.
חזרנו, העולם מתחמם וישראל שנחשבת הוטספוט מתחממת מהר יותר משאר העולם. עד כאן אין חדש. אבל השירות המטאורולוגי פרסם דוח שמתייחס לאזורים ספציפיים בארץ ולהבנה ברורה יותר של איך נראה עוד 20-30 שנה. נאמר שלום לאבנר פושפן, מנהל אגף אקלים בשירות המטאורולוגי. לילה טוב לך, אבנר. ערב טוב. אז מה עם התובנות החדשות שנוספו לדוח עכשיו? טוב, ראשית, לפני שאני מתחיל, אני רוצה להגיד שאת העבודה הזאת, המחקר הזה, לא אני ביצעתי, ביצעו את זה חוקרים מאוד מוכשרים, דוקטור יצחק יוסף, דוקטור לינה סוזן ודוקטור אסף ציפורי. ולגבי המדדים, אנחנו מדברים על מספר ימים מעל סיפים של 30, 34 ו-38 מעלות, ובאזורים שונים בארץ. אנחנו יודעים לפרט את זה לגבי כל אזור ואזור, אם זה אזור ההר, אם זה מישור החוף, אם זה הבקעה והערבה. אז בוא תן לנו כמה דוגמאות באמת. אני אתן דוגמה, למשל מספר הימים מעל סף של 30 מעלות, שזה יום חם, יעלה בקיץ בירושלים מסדר גודל של 45 ימים בממוצע בתקופה האחרונה לסדר גודל של קרוב ל-60 יום בסביבות אמצע המאה. זה מאוד משמעותי. מספר הלילות החמים, לילה חם זה לילה שטמפרטורות המינימום בו גבוהה מ-20 מעלות צלזיוס. אז מ-40 ימים, מ-40 לילות כאלה עכשיו, אנחנו נגיע ל-50 בסביבות 2030 ול-60 בסביבות 2050. כלומר, גם הימים יהיו חמים יותר וגם הלילות יהיו חמים יותר? גם הלילות יהיו חמים יותר, וזה בעיקר בער, כן. כן, ואתם מדברים גם למשל על גלי חום, נכון? נכון, גם בגלי החום תהיה עלייה משמעותית גם במשך וגם בתדירות של גלי החום, אבל אני הייתי רוצה לדבר בנושא של גלי החום דווקא על תרחיש של גל חום שאנחנו בנינו. אנחנו הרי עשינו תרחיש לאירועי מזג אוויר קיצוניים עבור רשות החירום הלאומית לפני כ-5 שנים, ובתרחיש שעכשיו עשינו, לפי ניתוח של המודלים, אנחנו מגלים שאירוע קיצוני מאוד שהתרחש בפועל בישראל, במאה ה-19 אפילו, יהפוך להיות משהו שבמקום שיקרה פעם אחת ולא קרה יותר, יקרה בתקופת חזרה ממוצעת של בערך 20 שנה. אז אם למשל גל חום אופייני בירושלים יהיה עם בערך 35 מעלות בקיץ, ויכול להגיע אפילו עד ל-40 מעלות, אבל כשאנחנו מדברים על גל חום קיצוני, זה יכול להגיע אפילו ל-43 ו-44 מעלות בסי, וזה בהחלט משהו מאוד מאוד משמעותי שקרה באמת רק פעם אחת בהיסטוריה. אז אתה אומר, גם הימים יהיו חמים יותר, גם הלילות יהיו חמים יותר, גם גלי חום התרחשו לעתים קרובות יותר, יש משהו שניתן לעשות? איך המדינה צריכה להיערך לתחזית שכזו? אני חושב שדבר ראשון, עצם העובדה שאנחנו מפרסמים עכשיו את הדוח הזה, זה בעצם לא אפשרות, אלא כלי בידי משרדי ממשלה, לראות את הנתונים כמו שהם, ולהיערך לקראת המדדים האלה, שהם בעצם הרבה יותר קונקרטיים, הם גם מפרטים לפי אזורים וגם מפרטים לפי מדדים ספציפיים. כל משרד יכול לקחת את הנתונים האלה, להעריך מה המשמעויות שלו, מה זה, איך זה משפיע עליו, ולפעול בהתאם. זה משהו שהיה חסר עד עכשיו, כי נתנו בדרך כלל רק דברים כלליים, כמו טמפרטורה ממוצעת או משהו מהסוג הזה. אז עכשיו שאני חושב שאפשר שהמשרדים פשוט ייקחו את הנתונים עצמם ויתחילו לעבוד בהתאם לנושאים שהם אמונים עליהם. בחלוקה האזורית הזאת שעשיתם, יש אזורים שהם, בוא נגיד, בעייתיים יותר או פגיעים יותר מאזורים אחרים? תראי, אני חושב שכל האזורים סובלים, כשהארץ מתחממת כל האזורים מתחממים, אבל בהחלט למשל באזור החוף למשל, אנחנו נקבל גלי חום שמצד אחד עם טמפרטורות לא מאוד גבוהות, אולי 32, אולי 33 מעלות, אבל עם לחות מאוד מאוד גבוהה של 60%, וככל שנתקדם הזמן, באזור החוף אנחנו נקבל גל חום עם 33, אולי 34 מעלות עם 60% לחות, שזה יעלה מאוד את עומס החום, ולילות מאוד מאוד חמים עם טמפרטורה שמעל 28 מעלות בלילה ו-90% לחות. אזור החוף נראה לי שהולך לסבול מאוד מאוד קשה מההתחממות הזאת, אבל כמובן זה רק נקודה אחת, יש כמובן אזורים נוספים שסובלים, אם זה באזור הכינרת, שמספר הלילות החמים
עולה מ-20 ל-35 לילות חמים, או אני לא זוכר בדיוק את המספרים המדויקים, תאמיני לי שאני צריך ללכת, וזה כמו פנקסנות כזאת, שקשה לי לזכור כל נתון ונתון. טוב, אבנר פורשפן, תודה רבה לך, תודה רבה, לילה טוב. בבקשה, לילה טוב, להתראות. עכשיו לתחזית לימים הקרובים, יד אחרי החסות. התחזית בחסות. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. תשקיף כחול עמוק צפוי לנו השבוע, וזה אומר שממשיך להיות קר, מחר קצת גשם, ברביעי השמש תחמם אותנו טיפה טיפה יותר, חמישי רוחות ואובך בדרום, ובסוף השבוע יחזור הגשם וישטוף את הכל. התחזית בחסות. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. נסתכן בעוד תחזית, באולימפיאדה הקרובה ייתכן שזה יהיה ענף ספורט מתחרה. Marcus is not slowing down. He knows what's at stake. Less than a minute and a half to go. This is the finals. זה הפיינל של אליפות מלחמת הקריות בפלורידה. פעם שחרור אגרסיות במסיבת פיג'אמה, והיום כבר ענף ספורטיבי ממוסד, פחות או יותר. 16 גברים ו8 נשים התחרו על תואר אלוף ה-PFC, Pillow Flight Champion. רוב הלוחמים בזירה הם מתחומים שאפשר להגיד שהם כמעט משיקים, כמו אגרוף ואומנויות לחימה, אבל הפעם הם הביאו קרית. וכאלה תחרות מקצועית, יש גם פרס. הזוכה והזוכה קיבלו כל אחד צ'ק של $5,000, חוץ מהתואר הנחשף והכבוד שמגיע עם השחייה. אבל למה באולימפיאדה? אחרי שתחרות הסוסים הוצאה מהמשחקים בעקבות טענות לפגיעה בבעלי חיים, הציעו רשימה של 8 ענפים חלופיים לפריז 24, וכן, מלחמת קריות היא אחת האופציות. רק נקווה שהקריות לא כוללות פלומות אווז. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. את התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה. ניפגש כאן גם מחר בסביבות 11. עכשיו פרק בסדרה האמריקאים. לילה טוב.